נתונה פונקציה a זה הפרמטר ידוע כשיפוע ישר המשיק לגרף הפונקציה בנקודה x שווה 3 הוא 1 צריך לחשב את ערך של a כלומר יש לנו פה פונקציה עם a שה-a הוא בעצם מספר מתייחסים אליו כמו אל מספר ואנחנו צריכים למצוא את הערך שלו ידוע שהשיפוע של המשיק לפונקציה בנקודה x שווה 3 הוא 1 כלומר אנחנו יודעים ששיפוע שווה נגזרת כלומר אם אנחנו נגזור את הפונקציה נציב x שווה 3 בנגזרת הנגזרת תהיה שווה ל-1 כי השיפוע בנקודה x שווה 3 הוא 1 ונגזרת שווה שיפוע אז מה שאנחנו נעשה אנחנו קודם כל נגזור נציב x שווה 3 נשווה את המשוואה שתתקבל ל-1 ואז נוכל בקלות למצוא את a אז קודם כל בואו נגזור את הפונקציה שימו לב שאני מתייחס ל-a כאילו זה מספר אם היה כתוב 4 למשל 4 x בריבוע x בשלישית אז הייתי עושה 3 כפול 4 ו-x בריבוע אוקיי? אז אני מתייחס ל-a כאילו הוא מספר אבל אני קורא לו a אז זאת הנגזרת עכשיו אומרים לנו שהנגזרת שווה 1 כאשר